עכשיו הנושא נקרא אמת ו... אמת לאמיתה. אוקיי, נסו כדלקמן. יש ברבי נחמן דימוי שנקרא אמת ואמת לאמיתה. מה זה אומר? מישהו בא לרבי נחמן ושאל אותו, תגיד לי, האם, מה אתה חושב? האם זה כדאי שאני אעשה ככה וככה? אמר רבי נחמן, אמר לו, כן, תעשה. הוא אמר לו, מה, באמת? אמר לו, כן, תעשה. הוא אמר לו, באמת, באמת? אמר לו, כן. אז אמרו לו, מה, באמת אתה בטוח שאני אעשה את זה? אמר לו, לא. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, מה הכוונה? אמר לו, יש את האמת ויש את האמת לאמיתה. מה אתה רוצה? אתה רוצה את האמת או אתה רוצה את האמת לאמיתה? מה אתה באמת רוצה? אתה רוצה לדעת את האמת או שאתה רוצה לדעת את האמת לאמיתה? אוקיי, זה שני דברים שונים. עכשיו, רבי נחמן מדבר בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה קי"ב. רבי נחמן מדבר על נושא של חיפוש האמת, ושבן אדם שיחפש את האמת ויצמד לאמת, לא משנה מה, הוא יגיע לשלמות. כי אלוהים בעצמו זה האמת. ואז רבי נחמן אומר, העיקר שהכל תלוי בו הוא אמת. עוד פעם, העיקר שהכל תלוי בו הוא אמת. הדבר איך יזכה לזה, מה יעשה? הכל תלוי באמת. ללך בדרך אמת לפי מדרגתו. זאת אומרת, תצמד לאמת שלך ב-100%, אז כל פעם אתה תעלה לעוד אמת, ועוד אמת, ועוד אמת, ועוד אמת, עד שתגיע לאמת המוחלטת. ואז מה רבי נחמן אומר? בוא נראה ככה. אך צריך שיהיה האמת, אמת גמור, ברור וצלול, בלי שום דופי. זאת אומרת, לא מספיק רק להצמד לאמת. אתה צריך לוודא שהאמת שאתה נצמד אליי תהיה אמת באמת, אמת גמור, אמת ברור, אמת צלול, בלי שום דופי. כי הרבה אנשים הגיעו לאמת, נצמדים לאמת, מבררים את האמת, אבל אף אחד לא הולך עם האמת על ה-100%. מה שדיברנו קודם, 100%, 100%, שאתה בטוח שזאת האמת ב-100%. 100% של ה-100%, זאת אומרת, שאתה אומר, אני מוכן, אם אני טועה, לסבול סבל נצחי, אם אני טועה. כאילו, נגיד שעכשיו אומר לך, תקשיב, אתה חייב לבדוק משהו, אם אתה טועה, אתה מקבל סבל נצחי, אם אתה צודק, אתה מקבל עושר נצחי. אתה צריך להמר, ועד שאתה לא בטוח ב-100%, אתה לא נותן תשובה. כי אין אפשרות להתחרט אחר כך. פעם אמרת, זהו, אין, גמר, אין אפשרות. התבלבלתי, לא חשבתי, הייתי צריך עוד 3 דקות לחשוב, חבל שלא בדקתי, אין דבר כזה. יש לך כמה זמן שאתה רוצה לבדוק, תבדוק. אבל בסוף אתה צריך לתת תשובה אחת ואתה מאמר על הכל, או הכי טוב או הכי רע. אין ביניים, אין אפשרות להתחרט ואין כלום. ואתה צריך להיות בטוח ב-100% שזה ככה. מה זאת אומרת, צריך להגיד שאתה יכול להתחגע. תדמיין מצב, דימוי, תדמיין מצב, שעכשיו היום לך תקשיב. שואלים אותך שאלה. שואלים אותך, האם אתה בטוח שיש פה שולחן נגיד? שמעת, תגיד, כן, באמת, כן. אבל אם אתה אומר לך, תקשיב, אני שואל אותך שוב, יש פה שולחן. זאת אומרת, כמה זמן שאתה רוצה תחשוב על זה, כמה זמן, אין לך מגבלת זמן, אבל שים לב, אתה בסוף נותן לי תשובה, התשובה הזאת, כל גורלך תלוי בה. אם נתת תשובה נכונה, אתה מקבל הכי טוב בעולם שקם לנצח נצחים, בלי אותיות קטנות, בלי סייגים, בלי אפשרות להתחרט, לא משנה מה יקרה, אחר כך אתה מקבל מושלם. אם אתה טעית בה, לא משנה מה תעשה, מה זה אתה סובל. ואין אפשרות להתחרט, אין אפשרות לחזור, אין כלום. אין אפשרות להתחרט, ואתה צריך לדעת להחליט, יש על שולחן, צריך לבחור. זה דימוי איך להגיע לאמת האמיתה. כי מה אני עכשיו לקחתי את הרצון של הבנם להרגיש טוב, אמרתי לו, דחר, אמרתי לו, לך לאמת עכשיו. רגע, אבל אם אני... אם אתה היית אומר, תקשיב, אם זה המחיר של התשובה שלי, אני לא מעדיף להגיד לא יודע. לא יודע, אין לי מושג, אין לי אומץ לתת תשובה, כי התשובה הזאת, אתה נתת אותה, זהו, אין אפשרות להתחרט, או שקיבלת הכי טוב או שקיבלת הכי רע, אני צריך לצלחם בלי להתחרט, בלי כלום. וככה אתה צריך להיות בטוח במשהו אחד לפחות. אוקיי, שמענו להצמד לאמת פירושו במוחלטות של המוחלטות של המוחלטות, שאין אפשרות עלי אדמות, עלי לא אדמות, מחוץ לאדמות, שגם אלוהים בכבודו בעצמו לא היה חושב אחרת, שגם אם היה לך שכל אחר, אתה רוצה להיות בזה כל כך בטוח, זאת אומרת, גם אם היה לי שכל אחר, וגם אם היה עכשיו מלבישים לי 5 ממדים ולא 2, עדיין זה היה תשובה, וגם אם היה לי במקום 5 חושים, 500 חושים, גם היה ככה, וגם הייתי... סוס, גם הייתי חושב ככה, וגם אם לא הייתי קם, גם הייתי חושב ככה, וגם כדור הארץ היה נברא הפוך, גם הייתי חושב ככה. זה ידחוף אותי ללא יודע הסופי. אה? זה דוחף לסופי. יפה, אם אתה תנסה להגיע לכזאת רמת ודאות, אתה תהיה בוודאות בכלום, אתה תהיה בוודאות על כלום. אז הגעת למוחלט. מה רבי נחמן אומר? והמשכיל המבין, מי שיש לו שכל שמבין,
יש לו להתפלל כל ימיו, וכל חייו צריך לשאוף, שיזכה פעם אחת כל ימי חייו לדבר דיבור אחד של אמת לפני אלוהים כראוי. אם יש לך שכל, היית כל החיים שלך שואף פעם אחת לדעת מה האמת, אבל את האמת האמיתית, שבאמת תחשוב משהו שהוא באמת יהיה נכון. לא, כי מה שאתה חושב זה באמת ככה, אבל זה באמת, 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 באמת ככה. במאה אחוז, אין אפשרות שאתה טועה. זאת אומרת, כל שיזכה פעם אחת כל ימי חייו לדבר דיבור אחד של אמת לפני אלוהים. זאת אומרת, שפעם אחת תצמד לאמת, פעם אחת כל חייך. עכשיו שימו לב, מה בן אדם אף פעם בחיים שלא קורה לו? שאף פעם הוא לא יכול להיות מרוצה במאה אחוז מה שיש לו. בן אדם אף פעם כל חייו לא יכול פעם אחת להיות מרוצה במאה אחוז מה שיש לו, אין לו אפשרות. אתה לא מסוגל לדמיין את עצמך מרוצה במאה אחוז מה שיש לך, אין לך אפשרות במוח. ברגע שאתה מדמיין שיש לך את זה, אתה תראה אוטומטית שאתה מדמיין שאתה רוצה משהו. אני רוצה שזה יישאר, אני רוצה שזה לא ישתנה, אני רוצה שזה לשנות, רוצה לשפר. בן אדם אפילו לא יכול לדמיין שהוא יהיה מרוצה במאה אחוז. עכשיו, זאת אומרת שהשאיפה של הבן אדם בחיים זה פעם אחת להיות מרוצה במאה אחוז מה שיש לו. עכשיו, וזה מגיעים לזה בזכות הדבר הזה, שפעם אחת אתה נצמד לאמת עד הסוף, ואז אתה מתמזג עם המציאות, מתמזג עם המציאות, הפכת לו את המציאות, הפכת לו את המציאות, הכל כרצונך וכו'. יש פה עוד המשך, שרבי נחמן אומר, יש בזה כמה מדרגות. מי שזוכה לאמת האמיתית, אזי השם אור לו, זאת אומרת, הוא הופך להיות אלוהים ואלוהים מתחבר אליו, ואז הוא בעצמו מאיר, הוא בעצמו הופך להיות אור, כי נתלבש באור השם. זאת אומרת, אוף, אלוהים נכנס לתוכו, הופך להיות אלוהים. אבל מי שעדיין לא הגיע למדרגה עליונה של אמת, ואם כל זה הוא במדרגה של אמת, אף כי אינו מאיר בעצמו, מאחר שלא הגיע לאמת הנכון, אם כל זה האמת, תועיל שיוכל אחר להעיר בו. ויש בזה מדרגות ואינים משכיל לבינה מעצמו. זאת אומרת, זה כמו שמש וירח. השמש יכולה להעיר, הירח יכול להחזיר את האור. אוקיי? רבי נחמן אומר, אם אתה תגיע לאמת המוחלטת, אתה תהפוך בעצמך להיות אור. אבל אם אתה לא הגעת לאמת המוחלטת, ככל שאתה יותר קרוב לאמת, ככה אתה יכול, האמת, יותר קל לך לקבל את האור מהאמת המוחלטת. עוד פעם, ללכת, הפרקטיקה אומרת, תצמד לאמת לפי מה שאתה יכול. עכשיו עוד פעם, זה יכול להיות דבר אחד, פעם אחת ביום, דקה אחת, נגיד, אתה במשך יום עושה אלפי פעולות. תחליט פעם אחת במשך יום, עכשיו אני עוצר, אני רוצה סתם להבין אם במאה אחוז זה נכון. סתם, אתה נגיד במשך יום כותב אלף הודעות בוואטסאפ. אתה אומר, אני רוצה עכשיו פעם אחת, סתם, בוא נעשה פוס, בוא נראה אם אפשר לעשות את זה יותר טוב. אבל אני רוצה עשר פעמים לבדוק את זה. לא פעם אחת. אפשר לעשות את זה יותר טוב, בוא נבדוק. אפשר לעשות את זה יותר טוב, בוא נבדוק. עוד יותר טוב, יותר טוב, עשר פעמים. בוא נגיד, אומר, אין בה, עכשיו אני רוצה חצי שעה, לפני שנעשה סנד, בוא נחשוב חצי שעה אם זה הניסוח האופטימלי. ככה אני רוצה. לשאוף, להיות מקצועי. האם באמת זה נכון? האם באמת זה מה שאני צריך לשלוח? האם באמת, האם באמת, האם באמת, האם זאת האמת? אם בן אדם מגיע לאמת הגדולה, אז הוא הופך להיות אלוהים. אבל עוד פעם, שימו לב, יש את האמת, ויש את האמת לאמיתה. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך מה האמת, תשאל את עצמך, אני באמת רוצה לדעת את האמת, או שאני רק רוצה לדעת את האמת כי צריך לדעת את האמת? מה אתה באמת רוצה, את האמת או את האמת לאמיתה? עוד דבר שרבי נחמן דיבר באותו נושא, כאשר שואלים את הצדיק שאלה שיש בה מסירות נפש, הצדיק תמיד צריך להגיד לך ללכת על האופציה של הלא צריך. אם עכשיו נגיד לדוגמה, אתה שואל, נגיד שעכשיו צריך ככה. עכשיו אתה בא לצדיק, זה מטאפור, כן? בא לצדיק, שואל אותו, תגיד לי, מה אתה חושב שכדאי שנעשה ככה או ככה? עכשיו, הצדיק תמיד, עכשיו, מה האמת? שאם אתה היית מחפש את האמת באמת, בכלל לא היית צריך לשאול את הצדיק, כי אתה יודע את התשובה לבד. בוא נתחיל מזה. עכשיו, אם היית מחפש את האמת קצת פחות, הצדיק אומר לך את האמת. עדיף שתעשה ככה. אבל מה, שאתה בא לשאול שאלה, אתה כאילו רוצה לדעת את האמת, כאילו, אבל אתה לא באמת רוצה לדעת את האמת. אתה רק מעמיד פנים שאתה רוצה לדעת את האמת, ואז אתה תקבל את התשובה הקלה, את התשובה שאתה רוצה לשמוע, לא את התשובה האמיתית. זאת אומרת, יש מצב שהצדיק, דוגמה, מישהו פעם שאל את רבי נחמן, תגיד לי, אתה רוצה, מה אתה חושב, שאני אגיע אליך בראש השנה, אליך בראש השנה? אשתי. אמר לו, אבל אשתי אמרה לי, אני לא יכול להגיע, אבל נתגרש ממנה וזה וזה, אז הוא אמר לו, לא, אשתך חשובה. באמת? כן, באמת, באמת, באמת. אל תבוא. אני לא רוצה שתבוא, לא מוכן שתבוא. אבל... ואחר כך שהוא הלך, אמר, אבל באמת רציתי שהוא יבוא. אבל אני לא יכול להגיד לו לבוא, הוא צריך להחליט לבוא לבד, זה צריך להיות שלו, זה לא יכול להיות שלי. עכשיו, זה עניין של תפיס, עכשיו, זה לא אומר באמת שהוא היה צריך לבוא. כי אם הוא היה נצמד לאמת, הוא גם לא היה צריך לבוא בכלל לרבי נחמן, הוא כבר הופך להיות צדיק בעצמו.
אבל הרעיון הוא שיש תמיד אמת ואמת לאמיתה. גם כשאתה שואל את האמת ואתה מגלה את האמת, האם זאת האמת לאמיתה או שזה רק האמת? יש פה עוד עומק. והרעיון זה לחפש את האמת לאמיתה. את האמת באמת, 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 האמת המוחלטת, הנצחית, האינסופית. הבנו את הסיפור? הבנו?